היו היה ילד, הוא גר בכפר קטן בפולין. כשהילדים האחרים שאלו אותו אם הוא יהודי, אמר להם את האמת, אני לא יודע. אבל כשאביו נשלח לחזית, וכשהוא ואימו ואחיו הקטן נאלצו לעבור לגטו וכשעוד ועוד אנשים נעלמו מהגטו ואימו הלכה ולא חזרה עוד, הבין שהוא נעשה דומה יותר ויותר לגיבורים היתומים מוכי הגורל עליהם קרא בספרים. יום אחד המציא לעצמו סיפור, ובסיפור המלחמה השואה כל זה הם רק חלום. בסיפור הוא בנו של קיסר סין, והקיסר ציווה להעמיד את מיתתו על במה גדולה להזמין את העוזרים שלו ולגרום לילד, ליורש העצר, לחלום את החלום הזה, כדי שכשיגדל ויהיה בעצמו קיסר, ידע כמה נוראה המלחמה ויימנע ממנה בכל מחיר. ככל שרבו זוועות המלחמה ואנשים סביבו נעלמו, כך גבר בו הביטחון שהוא-הוא גיבור הסיפור, ולכן לא יאונה לו כל רע. הוא התחיל לספר את הסיפור הזה לעצמו, ואחר כך, כשנשארו לבד, גם לאחיו הקטן. האח הקטן, שהאמין שגם הוא חי בתוך החלום של הילד, ביקש שוב ושוב לשמוע את הסיפור, וכשאפשר היה, הסיפור היה מתמלא בפרטים נפלאים על סעודות המלכות וחצר הקיסר, אבל ברגעי סכנה ופחד, כשהם מצטופפים זה לזה, מספיק היה בכמה מילים נלחשות כדי להזכיר. פעם אחת התגנבו שניהם מהגטו ונתפסו על ידי זוג גרמנים חמושים. הגרמנים העמידו אותם צמוד לחומת הגטו וכיוונו אליהם רובים. האח הקטן משך בשרוולו של האח הגדול והילד הסתכל עליו ואמר כן כן, אני רק חולם. אני רוצה להציע לכם הצעה מסוכנת, חסרת אחריות, אבסורדית. אני רוצה להציע לכם לדמיין שכל זה חלום. או אם לדייק, לשהות איתי רגע באפשרויות שמציעה התודעה הילדית. לתודעה כזאת אני נכנסת בכל פעם שאני כותבת לילדים, או קוראת לילדים, זאת אומרת, קוראת טקסטים שמיועדים להם, ואולי הכי כשאני נכנסת לדמות של נאדה. נאדה היא הדמות שלי באסקטוס, פודקאסט לילדים. יש לה דיבור מהיר, קול צפצפני, אוצר מילים משונה, להיטוס! והיא ספק אישה, ספק יצור פלאי, היא מסתובבת עם מין מכשיר שנקרא כישופון, פיתוח שלי, שילוב של טכנולוגיה חדישה וקסם מיושן, שתמיד שובק חיים ברגע קריטי, והיא מערערת על הקיים. כשסתיו פלטינגה ואני עצרנו את ההסכת, החלטנו שסתיו תהיה המבוגר האחראי, ונאדה תפקפק בדברים הבסיסיים ביותר. למשל, אח שלך. זה הכרחי שהוא ממש יגור איתך בבית? או למשל, למה, למה בשביל להגיע ממקום למקום צריך דרך? דרך זה איכסי-כיכסי. למה לא פשוט להגיע? או למה תמיד צריך להיפרד? ובעצם, מה ההבדל בין פרידה של יומיים לפרידה של שנתיים? על חלק מהשאלות ענינו, חלק נותרו ללא מענה או קיבלו תשובה לא ממש מספקת. חשבנו שיותר טוב לתהות על הדברים מאשר ממש להעביר מידע. ההסכת זוכה למאות אלפי האזנות. ילדים מאזינים לו שוב ושוב, ולא רק הם. נדה מקבלת המון מכתבים ובקשות, ומצאתי את עצמי הקליטה עוד ועוד הודעות בשמה. אה, לימי הולדת, למעבר דירה, לתחילת כיתה א', וגם פעם אחת בשביל לעזור לאיזה ילד להיפטר ממטבע לא רצוי בשירותים. מה בדמות שלה מושך כל כך? בתודעה הילדית קיים רק ההווה, רק ההווה רלוונטי, ויש בזה כוח, כי זה אומר שאם אני עכשיו אוכלת ארטיק, אז בזמן שהמתיקות הזאת נמצצת לי בשפתיים ויורדת לי בגרון, אבא שלי לא במילואים. העובדה הזאת לא קיימת. בזמן הארטיק רק המתיקות ישנה. זה גם אומר שאם אמא ואבא פה והתוכי סילבסטר, אז זה מה שאני מרגיש עכשיו, ולא קירות הממ"ד או החדר האטום שסביבנו. לתודעה הילדית גם אין ניסיון חיים, וזה אומר שכל האפשרויות אפשריות. גם האפשרות שהירח בשמיים שומר עליי, או שהכל חלום, שהמוות הפיך, שזאת המלחמה האחרונה. כשאנחנו מדברים על לתווך לילדים, לתווך לילדים את המציאות, לתווך לילדים את הקורונה, לתווך לילדים את החטופים, אנחנו מוותרים מראש על ההזדמנות שמציעה התודעה הילדית. כי לתווך לילדים זה לאלץ אותם להסכים שזה העולם, זה מה שיש. זה להשתמש בידע ובניסיון שלנו, במוגבלות של תודעת המבוגר. זה אומר לתת לילדים יד, להגיד להם שהולכים על מדרכה, ואז על מעבר חצייה, ולהסתכל לשני הצדדים. אבל התודעה הילדית לא מכירה כבישים ומדרכות, היא צוללת עם אומגה לתוך בריכה של מצפתל. אף אחד לא תיווך לילד בשואה את המציאות. כדי להגן על הנפש שלו, הוא עשה איזה מין פליקלק של הדמיון, סיפר לעצמו סיפור שאף מבוגר אחראי לעולם לא היה מספר. הילד הזה היה יורק אורלובסקי. כשעלה ארצה שינה את שמו לאורי אורלב, ונעשה סופר ילדים נפלא ונערץ. בראיונות רבים אמר שאסור לו לחשוב על השואה כמבוגר, אלא רק דרך עיני הילד שהיה. זה כמו ללכת על קרח דק, הוא הסביר. אם אני אחשוב על הדברים שקרו לי בתודעת המבוגר, הקרח יישבר תחתיי ואני אצלול למעמקים קפואים, ללא דרך חזרה. אני יודעת שעבורי זאת הייתה זכות להיות נאדה השנה. לשחק עם המובן מאליו, לדמיין חוקי מציאות אחרים, להגיד בלי מבוכה, מלחמה זה איכסי כיכסי. אני מזמינה... את כולנו להתמסר לתודעה הילדית, להיות קצת נאדה לפעמים, אולי ככה גם אנחנו נצליח להישאר מעל הקרח. תודה רבה.